ויאמר עליהם ייכן אדוני עמכם כאשר אשלח אתכם ואת אפיכם ראו כי רעה נגד פניכם. רש"י ומדרש אגדה שמעתי, אמר פרעו, רואה אני בהצטגנינות שלי אותו כוכב רעה עולה לקראתכם והוא סימן דם בהריגה. זאת אומרת, פרעו מודיע למשה שהוא ראה בהצטגנינות, דהיינו בכוכבים, שאותו כוכב שקוראים לו רעה הוא עולה לקראתכם והוא סימן דם והריגה. כשחטאו ישראל בעגל וביקש הקדוש ברוך הוא להורגן, אמר משה בתפילתו, למה יאמרו מצרים ברעה הוציאם? זוהי שאמר להם פרעו, ראו כי רעה נגד פניכם. מיד וינחם אדוני על הרעה, והפך את הדם לדם מילה שמל יהושע. אז עם ישראל כשחטאו בעגל והקדוש ברוך הוא ביקש להורגן, הרף ממני ואכלם, אמר לו משה בתפילתו טענה. עכשיו מה יאמרו מצרים? ברעה הוציאם, שהכוכב של מצרים רעה שמו, הוא הרג אותם, ולקדוש ברוך הוא לא היה כוח לבטל את הכוכב הזה ואת כוחו, שזה דם בהריגה. זהו שאמר פרעה, ראו כי רעה נגד פניכם. מיד כתוב, וינחם השם על הרעה, והפך את הדם שהיה צריך להיות בגזרה לדם מילה, שמל אותם יהושע. לא שבמציאות יש כוח לכוכב הזה רעה, למזל הזה רעה, שהוא יפגע בישראל, אבל כנגד הטענה, יהיה חילול השם גדול שיגידו הוא אמר פרעה והנה זה קרה. אז זו הטענה שמשה הרוויח, שאמר למה יאמרו מצרים ברעה הוציאם להרוג אותם בהרים, כי הוא לא יכול היה להתגבר על המזל שלהם רעה. אז לכן היה צריך הקדוש ברוך הוא להנחם, כביכול התחרט על זה ולהפך את הגזרה בדם מילה. במאמר הזה יש דבר עמוק ויסוד גדול מאוד. לכאורה צריך עיון. הרי עם ישראל לא נתחייבו הריגה אלא בעגל, ועכשיו הם אצל פרעו והם עוד לא חטאו בעגל. קודם שחטאו בעגל זה עדיין תלוי בבחירה שלהם, יעשו עגל, לא יעשו עגל, יחטאו, לא יחטאו. אם כך, איך אפשר לראות בהצטגנינות דבר שעתיד להיות תלוי בבחירה? ולא שייך ידיעה במה שיבחר האדם. רק בידיעתו של הקדוש ברוך הוא שהוא למעלה מן הזמן, שזה סוג ידיעה אחרת לגמרי מבחינת הידיעה בתוך הבריאה, זה סוג אחר, שאין ידיעתו של הקדוש ברוך הוא כידיעתנו ואין הידיעה של הקדוש ברוך הוא חוץ לו, אלא הוא וידיעתו ודעתו הכל אחד הוא. אבל איך אפשר שהאדם ידע על פי הצטגנינות, שהרי גם היא מוגבלת על פי גדר זמן, וזה דבר התלוי בבחירה, אם יחטאו ישראל או לא. אז איך הוא אומר מראש, ראו כי רעה נגד פניכם? אמנם פשר הדבר ומה שאמרו לנו זיכרונם לברכה. לא ניתנה תורה לדרוש, אלא לאוכלי המן. פירוש.
מה שניתנה התורה במדבר כאשר היו בני ישראל באופן שהוא למעלה מדרך הטבע, למה ניתנה התורה במדבר שבני ישראל הם באופן למעלה מדרך הטבע? זה לא בגלל שלא הייתה אפשרות לתת להם תורה במצרים בתוך הממתת שערי טומאה, וזה לא בגלל הצורך שיבואו לארץ עם התורה. לא זה גרם למתן תורה במדבר, לא זה גרם. אלא שהתורה והטבע זה שני דברים סותרים זה את זה. התורה היא למעלה מהטבע. הטבע מתכחש לתורה. מה פירוש מתכחש? כאילו הוא מראה מציאות בפני עצמה שלא ניתנת לשינוי. הטבע הוא כלי זנו של השטן. שהאדם אומר, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? מאיפה הוא שואב את איך זה יכול להיות? מהטבע. הוא לא יכול להיות. לא שמענו, לא ראינו, אין דבר כזה. הטבע הוא כלי זנו של השטן. וכשמסתכלים לפי מבט זה, רואים שאין אפשרות לאדם לחיות חיים רוחניים. באמת, לפי מבט הטבע, אי אפשר לבן אדם לחיות חיים רוחניים. ואם הוא יחיה חיי תורה, יהיה לו חורבן. וזה ברור על פי מבט הטבע. מה, לא לעבוד? רק לשבת ללמוד? ואגיד דבו ימום ולילה? איך אפשר? זה חורבן! מאיפה יבוא לך? ישר הסוטון וחילה דו נתנים לנו טענה. זה מה שראה פרעה, רעה נגד פניכם. רעה נגד פניכם. זאת אומרת, הטבע יהרוג אתכם, שתדעו, אין דבר כזה, אתם לא יכולים לעשות את מה שאתם רוצים. אך הקדוש ברוך הוא נתן תורה לישראל, על פי הנהגה שהיא למעלה מדרך הטבע, שזה נקרא בחינת אוכלי המן. יש דבר כזה בטבע יורד לחם מן השמיים? אין דבר כזה. לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן שהם בחינת אוכלי המן שהם למעלה מן הטבע. רק למעלה מן הטבע. ורק כשהם חטאו בעגל, הם ירדו למדרגת הטבע. ואז חלה עליהם הרעה היא. כשנכנסים בגדר הטבע, אז לטבע יש את הכוחות שלו. כשאתה מעל הטבע, הטבע לא יכול לגעת בך. אבל כשחטאו בעגל, ירדו למדרגת הטבע, ואז חלה עליהם הרעה היא. עד כי גם כשמחה להם השם, היה צורך לפדות את הרעה בדם המילה שיש בה גם שבירת הטבע. כמו שמבאר המהר"ל מפראג בתפארת ישראל. כמו כן מצינו באברהם אבינו. שבירת הטבע, מה שאדם עושה ברית מילה, יש בזה שבירת הטבע. שאדם קורת ברית במקום הכי רגיש, בגיל הכי רגיש, וזה לא טבעי שהאדם ילך לעשות, אתה מין קריטת ברית במקום כזה לבן שלו בגיל 8 ימים. כן, מאוד שמחה וכו', אבל יש בזה עוד דברים יותר עמוקים. וכן אברהם אבינו, כשבטיחו הקדוש ברוך הוא, שבטיחו הקדוש ברוך הוא על כל העתיד לצאת ממנו תכלית כל הבריאה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם שממנו תצא כל תכלית הבריאה, והוא מבטיח לו את זה. אז שואל אותו אברהם, אבל אני רואה בהצטגנינות שלא יהיה לי בן. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? צא מהצטגנינות שלך. כי ההצטגנינות היא על פי הטבע, והיא סותרת ומחרבת את התכלית הרוחנית אפילו בתחילת בניינה.
אבל התכלית היא נבנית על פי למעלה מדרך הטבע. כל התכלית של הבריאה על פי התוכנית האלוקית היא מעל הטבע. עם ישראל הם מעל הטבע. הראיה שהם שורדים נגד כל הסיכויים של הטבע. אז מה אם הוא ברא את הטבע? זה בחטא העגל, אנחנו כבר אצל אברהם אבינו. ודבר זה אנו רואים בחוש עד היום הזה, בכל אדם לפי מדרגתו. מי ששמירת שבת ניסיון לו, יראה על פי הטבע בחוש. שמה? ששמירת שבת תחריב את פרנסתו. כגון נהגי המוניות של אתמול. הוא אומר, אני בשבת מרוויח 300%. מזה אני מתפרנס. ואם אני אפסיק, יש לי 8-9 ילדים, איך אני אביא להם פרנסה? הם ימותו! על פי הטבע, השבת תחריב לו את הפרנסה. אבל העומד בניסיון ובוטח בשם, ימצא שהזמינו לו מן השמיים מוצא. כל נהגי המוניות שחזרו בתשובה, אף אחד לא מת, גם לא ילדיהם, לא מרעב ולא מסיבה אחרת. והשם המציא להם מזון ממקום אחר. חסר לקדוש ברוך הוא מה לעשות ומה לתת ומאיפה. אז בהסתכלות על פי טבע, אי אפשר. לא לעבוד ולהתפרנס, אי אפשר. אי אפשר על פי טבע, זה לא יגידו. אז תסביר לי, אז מאיפה? אז מאיפה? על מעל הטבע לא שואלים מאיפה. כי אין איפה. בטבע שואלים איפה, יש מקום. מעל הטבע אין מקום. אין זמן. אין סיבה. וכן, מי שחפץ לבנות לו בסיס נאמן לפרנסתו על פי הטבע, לא יהיה לבן תורה לעולם. לעולם הוא לא יהיה בן תורה. מי שרוצה לבסס את פרנסתו על פי הטבע, סדר לי קודם את המשכורת, ואז אני אשב ואני אלמד ואני גם אחזן בחינם. ואני רוצה להיות אצלך קבוע. רק תן לי את הפטנט שילך, ואתה תראה שאני פה. תזכור מה אני אומר. מי שרוצה לבסס את פרנסתו על פי הטבע, הוא לא יהיה בן תורה לעולם. חכו מספר סיפורים, אין לו אהבת התורה, אין לו זה, קשקושים, הכל קשקושים. זה הכל מנסות עוד. כי זה רואה בחוש, זה יחריב את ביסוס פרנסתו. רק מי ששם נפשו בכפו ודבק בתורה על כל פנים, הקדוש ברוך הוא מסייעו ללמוד ולהתפרנס גם בלי הבסיס הטבעי. בלי ביסוס טבעי. זאת אומרת, בן אדם יכול להרוויח מכל מקום ומכל סיבה, אם הוא מניח עצמו ביד השם. אם הוא מניח עצמו על ביסוס, ביסוס טבעי, פרנסה שיהיה לה בסיס קבוע, הוא לא יהיה בן תורה. לא כל המרבה בסחורה מחכים. וזכורני, אומר המכתב מאליהו, הרב דסלר, זכר צדיק ברכה, וזכורני שפעם באספה גדולה טען אחד, שסוף סוף לא תתקיימנה ישיבות חס ושלום, מאחר שאין להם בסיס טבעי לפרנסתם, ותמיד הם תלויות באוויר. זאת אומרת, הוא טען צריך ביסוס כלכלי לישיבה, ואם לא, היא לא תתקיים. וישיב לו דודי, הגאון רבי חיים עויזר גרודנסקי, זכר צדיק ברכה, אל תדאגו, אדרבה, התורה צריכה לעמוד בנס, ואין לה בסיס טבעי לעולם. לכן יש טלטלה היום, מורידים את הכסף לכולם להראות שאין בסיס קבוע.
הרב שח זכר צדיק לברכה התנגד שיהיה 100% שהמדינה תיתן לישיבות. הוא התנגד. למה? כי ברגע שתהיה תלוי 100%, ברגע שמחליטים לסגור את הברזים, לא יהיה לך משאבים, כאילו לא יהיה לך מאיפה להביא, כאילו אתה תלוי בהם. כן, חכם עד בנביא. אז אין פה ביסוס כלכלי, לכן יש טלטלות כל הזמן, אין קביעות, אין דבר כזה, כי התורה היא מעל הטבע והיא צריכה להיות בנס. אבל בוודאי צריך להשתדל להרבות הכנסות, בכל מדע אפשר להגדיל תורה ולהדירה, אבל זה מכוח המצווה להרבות הכנסות, לזכות הרבים, שיתנו צדקה, לדברים שהם רוחניים וכו' וכו'. אבל מפני קושי עבודה, לא ידאגו לעתידן של הישיבות. גם החפץ חיים, זכר צדיק ברכה, לא היה שבע רצון מאלו שחפצו לנדב קרן קיימת, אשר הישיבה תהנה מפירותיה. החפץ חיים שמע שיש עשירים שמוכנים לתת קרן קיימת, נגיד, סתם דוגמה, 100 מיליון דולר, ולא משנה מה שהישיבה תחלקל מעשיה להרבות מזה פרנוסה ברווחים, אבל הקרן תשאר קיימת, ומהרווחים היוצאים מכל סיבה שיעשו, יוכלו להתפרנס בשקט. הוא התנגד לזה, החופץ חיים, לא מצא חן בעינם. לא היה שבע רצון. אתם יודעים למה? לא. הוא אמר, לא אפשר להרבות תורה בעד כל הקרן מיד. אם עכשיו אתה יכול כבר עם כל הקרן מיד להרבות תורה, מה אתה משאיר חלק מהסכום אתה מבין בצד? אתם שומעים? וודאי שהחפץ חיים היה דואג שיהיה ישיבות ויהיה הרבה ישיבות, נכון? אבל הוא ידע, ברב חיים עויזר, והרבה מגדולי ישראל ידעו, שהכל תלוי בנס. יוצא שהטבע מתנגד לתורה. כי הטבע אומר צריך ביסוס, צריך לפעול על פי הטבע, אבל זה כלי זינו של השטן. רק מי שזוכה להתרומם על פי התורה ולחיות לא בטבע, אז הוא יזכה באמת שהקדוש ברוך הוא ינהל אותו שלא בטבע. אם אתה החלטת לבד לרדת לדרגת טבע, אז תצטרך להסתדר עם הטבע. יהיה לך פרנסה? יהיה לך, לא יהיה לך, תסבול, תרעב. נכון. בעל הביטחון הגמור, ככה יעשה. והקדוש ברוך הוא יזון ויפרנס. זה כללה. אז אם אדם רוצה כללות, בבקשה. אבל כתוב גם יותר מזה, כתוב אם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה, כל הברכות שכתובות בפרשת בחוקותיי מתקיימות מיד. פרטי וקולקטיב, הכל. אם בחוקותיי תלכו. אז זאת אומרת, כל בן אדם שיעשה מה שהתורה אומרת בביטחון בשם יתברך, כמו שהוא בטוח שהוא יחיה מחר, הוא בטוח שהוא יראה מחר, הוא בטוח, הוא לא עשה שום הכנות למחר. מה הוא עשה הכנות? איזה הכנות הוא עשה למחר שהוא יחיה? איזה הכנות הוא עשה למחר שהוא יראה, שהוא ישמע? איזה הכנות? יש בידו לעשות משהו בכלל? אין בידו מה לעשות. אותו דבר, המזון. מה זה שונה? מה זה שונה משאר הדברים? נכון. ככה השם רוצה, שיחיו בעניות. וכתוב בגמרא, יהיה העניות על ישראל. לא הבנת? נכון, אם עם ישראל יעשו את רצונו, אם עם ישראל יעשו את רצונו יתברך, כמו שהוא אמר, אז והשיג לכם דייש את בציר, בבציר ישיג את זרע, וכל הברכות יהיו, אבל תהיו בסדר. אבל אם עם ישראל סוטה מן הדרך, לא,
היחידים שיעשו, יזכו. אבל צריך שלב של ניסיון, זה לא במיד. זה לא סטופר, אני מחליט עכשיו להיות צדיק, אז אני כבר מקבל את השכר של צדיקים מיד. אין דבר כזה. כל המקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מעושר. זה לא מיד. נראה אותך לאורך זמן, מתנהל ככה, סומך ובוטח, ואחרי זה אתה תראה שככה יהיה הסיום. הבנת? וכבר דיברנו בזה הרבה בעבר. מכל מקום, מה למדנו? למדנו שמה שרואים בהצטגנינות, זה בטבע. ובטבע, זה דברים יכולים להיות, כי טבע זה טבע, והטבע הוא עושה את הפעולה שלו. אבל מי שנמצא מעל הטבע, כמו ישראל שמעל הטבע, אז לכן הנה מה שראה פרעו כביכול, ראו כי רעה נגד פניכם, לא התקיים. אז מה הועילה הצטגנינות? כיוון שזה מעל הטבע, אם ישראל מעל הטבע, לא יכול לפעול עליהם כלום, לכן אין מזל לישראל. מה זה אין מזל לישראל? הם למעלה מן המזל. אם הם דבוקים בשם, הם למעלה מן המזל. אם הם לא דבוקים בשם, וסומכים רק על הטבע, הם נופלים תחת המזל. ואז מה שהמזל מורה להם, ככה יקרה להם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל.